בליל שמחת תורה, כשאנחנו מחזיקים בספרי תורה, סיפר לי אריה נאור על הספר העומד להופיע, ולא סחט אלא קיבל ממני הבטחה להופיע כאן היום, ואני שמח לעשות את זה, וגם לומר לא רק שבחים אלא גם דברי ביקורת. התוודעתי ללשון של, למקומה של הלשון של ז'בוטינסקי בשיחה של אחד מקודמיך, יוסי אחימאיר, דוקטור הלוי, שהיה עורך האומה, כאשר קראני לשמוע ממני על פטירתו של בנו הרצי בידיי, כשאמר החומה החומה, ואז הרצה לפניי על ז'בוטינסקי והלשון. אבל אין מה לדבר שהספר הזה פתח בפניי אופקים שלא הכרתי, במיוחד בגלל שתיקתם של כל אלה שעסקו בתולדות התחדשות הדיבור העברי, שכמעט לא הזכירו את ז'בוטינסקי מהטעמים הידועים לכולם. אתחיל את דבריי. צריך ליישר את חילו של הפרופסור אריה נאור על ההדרת הספר. המבוא המלומד והמפורט וההערות המלוות את פרקי הספר שכתב מקרבים את ענייניו ואת תכניו לקהל הקוראים. וגם זאת, המידע על האישים, על החיבורים ועל המאורעות הקטנים והגדולים שז'בוטינסקי מזכיר במאמריו המכונסים בספר הזה, מנהיר לקוראים את הגדיו של המחבר. גם תרגום הפרקים שנכתבו בלשונות אחרות בידי מביני דבר ויודעיו מרחיב את ידיעותינו על השקפותיו ודעותיו של המחבר הגדול. ברור הדבר שאפשר לעסוק באסופה הזאת מבחינות שונות ומהיבטים אחדים. יש פה תובנות חשובות באשר לתנועה הציונית ופועלה בתחום הרוח והתרבות. לחוקרי התרבות היהודית וביטוייה בעברית יש בספר הזה מלוא חופניים חומרים לענות בהם. וגם אנשי חינוך שעניינם בהוראת העברית כלשון וכספרות ימצאו פה כמה הצעות ותובנות שיש בהן עניין. גם ההגדים הנוגעים לתיאטרון משמיעים אמירות חשובות על התפקיד של המוסד הזה בחיי העם. אני די לי אם אעסוק בחיבור הזה מנקודת מבטו של חוקר הלשון העברית. וכמי שמתעניין גם היום בהנחלתה, ואתאפק מלהכניס את עצמי לתחומי עיסוקיהם של אחרים, אם כי אגע בכמה מענייני התרבות שהמחבר עסק בהם בחתימת דבריי. אף שהמחבר החשוב איננו בלשן, יש לו משנה סדורה בענייני הלשון בשלבי התחיותה כלשון דיבור. והבלשן הקורא את מאמריו מוצא בהם היבטים שונים של העיסוק הבלשני. אציין כאן רק את הבולטים שבהם. א', חשיבות החזרת הלשון העברית לחיים מלאים על ידי חידוש חייה כלשון ההוראה בבתי הספר וכלשון הדיבור. ב', הכתב העברי והמבטא העברי. ג', ז'בוטינסקי כמחדש בלשון ויותר כצינור לחידושיהם של אחרים. ד', עדויות על המציאות הלשונית בתקופת התחייה של דעת רבים נמשכה עד שנות ה-30 של המאה ה-20 ואפילו לאחר מכן. וברור שאין ארבעת ההיבטים האלה ממצים את כל אשר אפשר לומר ויש לומר על האסופה הזאת. אבוא עתה לפרט את דבריי. הנושא הראשון, חשיבות החזרת הלשון העברית לחיים מלאים. יש באמירות של המחבר על חידוש ההוראה בלשון העברית וחידושה בדיבור פה אמירות חשובות ביותר וכמעט לא אמרם איש לפניו. ואם הקדימו אותו אחרים ואמרון, הם לא אמרו את הדברים בתוקף ובהנמקות שז'בוטינסקי נתן להם. להבהרת העניין, ידברו דבריו בעד עצמם.
וכך אמר, בחינוך הלאומי הלשון היא העיקר והתוכן הוא הקליפה. וכן הוא אומר, בית הספר נוטע בנפשות תלמידיו לא את הלשון שלומדים אותה, אלא את הלשון שלומדים בה, ודווקא את הלימודים הכלליים. ונימוקיו עמו, כך הוא אומר, כי בעל כורחו יתרגל הילד לחשוב את כל מחשבותיו התרבותיות, לשאול את כל השאלות ולקבל את כל התשובות באותה לשון, שבה הוא לומד את הלימודים הממשיים האנושיים הכלליים. וכן אמר, לא הלשון שאותה מלמד המורה, אלא שבה הוא מלמד, תעשה לשונו הטבעית של הדור הצעיר. כל האמירות הללו הן היגדים עקרוניים שהמחבר הביע בשנים 1913 ו-1914, בימים שהעברית עדיין הייתה בתהליכי התחיות, ולא הכל האמינו בשיבתה לחיים מלאים. כעולה למשל מהדברים הנכוחים שכתב אברהם לוינסון בספרו החשוב והנשכח, התנועה העברית בגולה שיצא בוורשה בתפרש צדיהה. עמידתו הנחרצת של ז'בוטינסקי בסוגיה הזאת מעידה על הבנה מעמיקה של הדרך שבה יש להשיב את הלשון העברית לחיים מלאים. לא רק שיעורי עברית, אלא לשון עופפת קול. זה ביטוי של רטוש, אני לא יודע בדיוק איך לחבר בין שני האנשים האלה. אכן ז'בוטינסקי מתגלה כאן כאחד הדוברים הרהוטים ביותר במאבק על חידוש הלשון והעמדתה בראש וראשונה כשפת ההוראה. הוא הבין שאם ילמדו רק דקדוק עברי וספרות עברית בעברית ואת יתר המקצועות ילמדו בלשון זרה, לא תצלח תחיית הלשון והיא תישאר סרח עודף של לשונות נחר. בוודאי היה דובר חשוב של הצורך הזה בבתי הספר בגולה, אף ששמו נפקד מספרו של לוינסון כאחד מכל הדוברים בעניין הזה בימים ההם, אף על פי שלוינסון מזכיר כמה נמושות. באותה התקופה היו מי שסברו שתחיית העברית לא תצלח, והיו מי שפעלו ששפת ההוראה תהיה גרמנית או צרפתית, ובארצות הגולה העדיפו לימודים בלשונות המקום ולא בעברית. כשם שגם היום בארזים, אם ארזים יקרא להם, נפלה שלהבת הדרישה לעבור ללמוד וללמד באנגלית, וכבר יש בתי ספר כאלה בעיבורה של הארץ. הנושא השני, הכתב העברי והמבטא. ז'בוטינסקי היה אחד מהתומכים בליתון הכתב העברי. היינו, הוא הביע את הדעה שיש לנטוש את הכתב העברי ולהמיר אותו בכתב הלטיני, כדעתו של איתמר בן אבי. לא הכל יודעים שהדעה הזאת נתמכה נמרצות בידי הרב הראשי הראשון, הרב אברהם יצחק הכהן קוק, אלא שהוא תמך בה מטעם לא בלשני. הוא חשב שכך לא יתגלגלו בחוצות קריה דפים כתובים בכתב עברי מחמת קדושתם. אבל ז'בוטינסקי, כאיתמר בן אבי, הגיע למסקנה הזאת בשל מגבלותיו של הכתב העברי בהבעת התנועות והקושי שהוא מערים על לומדי הלשון. יוזכרו כאן כמה מהתבטאויותיו בסוגיה הזאת. כמה מהן הובעו לעתים בצורה שירית כמעט, כגון ההיגד, ולא הייתי מתאבל אילו הקיצותי באחד הבקרים, והנה נתהפך הכתב המרובע לכתב רומא. ותוזכר גם האמירה, או שנמציא אותיות חדשות, או שנסגל את הכתב הרומי, מי ייתן ובחרנו בדרך השנייה. וידוע מכתבו לאיתמר בן אבי מ-13 בנובמבר 1929, שהוא 10 במרחשוון תפרס צדי. הכתוב כולו בכתב לטיני. הוא מובא במלואו בספר ולא הובאו כאן אלא מקצת דוגמאות. זאת לדעת, ברור שאמר את הכתב העברי בכתב לטיני
אינה שאלה בלשנית בלבד. חוקרי העברית שלא היו רק בלשנים, אלא אנשי הספר העברי והסופרים ואנשי התרבות העברית במטבה, ובראשם בהתחלה ביאליק ואחר כך זאב בן חיים, נשיאה השני של האקדמיה, חלקו בתוקף רב ובצדק גמור על הרעיון המשונה הזה, ואני נוקט שם תואר מתון. הם ידעו שהמעבר לכתב לטיני יפגע ברציפות של המורשת הרוחנית של העם. הוא עשוי ועלול לנתק את הדורות הבאים מהתנך ומכל מה שנכתב עברי במשך 3,000 שנה. וגם זאת, הובעה הדעה שהרבה מלשונות התרבות הנכתבות יש בהן פער בין הנכתב לנקרא ולנהגה, והן חיות עם המציאות הזאת בלי כל בעיה, כי חשוב להן לא לנתק את הקשר בין המורשה וההווה. ואשר למבטא העברית, ז'בוטינסקי לא חשש להביע את דעתו נגד המבטא הספרדי, ואף רפאה לכתוב בלשון זה. למרות כל יתרונותיו, הוא מביא לידי מונוטוניות. הוא אף ציטט מורה שאמר לו שבחוץ לארץ הקפיד על המבטא הספרדי, לרבות הקפדה על המבטא המקורי של עין וחט. אבל בארץ אינו מקפיד על זה. הוא גם דיבר על הקושי הטבעי בהגיית היצורים חט, טט, עין, צדי, קוף, כמו שהערבי או הספרדי מבטא אותם, כי לא יצאו בנקל מגרון אירופי. אף ראה לפקפק באומרו, ואם כדאי לתת לשוננו את הצלצול הגרוני האסיאתי הרחוק כל כך מטעמנו האירופי. אגב, אסיאתי לפעמים יכול להועיל. אני אפתח סוגריים. הרבי מאמשינוב התייצב לפני השגריר היפני בליטה וביקש ממנו אשרות כדי לצאת לסין, ליפן. אמר לו, למה הגויים שונאים אתכם? הוא בסך הכל ביקש 5,000 ויזות. אמר לו, כי אנחנו אסיאתים. נתן לו מיד 10,000 ויזות. או ההיגד המוזר שאם לנקוט לשון מתונה כדי לא לעלוב באיש הגדול שאמר למבטא החטא שהוא דומה להתקפת ברונכית בגרונו של קרנף. אני שמעתי שהוא הגה מחר בחטא ולא הייתה לו ברונכית. שמעתי ואני שומע קרנפים ההוגים את החטא, הגיעה מזרחית, ואינם פונים לרופא מומחה למחלות ריאות. לדעתי, לא על האמירות הללו תפארתו של ז'בוטינסקי הגדול. די היה שיאמר מה שאמר דוקטור אהרון מזיה בדיון בוועד הלשון בשנת 1912, שיהודי אירופה הם רוב העם היהודי, והם מורגלים במבטא אחר של העברית, ואינם מסוגלים להגות את העברית הגיעה מזרחית. ולא היה מקום לדבר על היעדר מוזיקליות ועל מונוטוניות במבטא הספרדי, דבר שאין לו כל אחיזה במציאות. המטיב לשמוע ולהאזין, שומע מוזיקן עימה בדיבור של מי שלא ניתק את עצמו מהמסורת המזרחית של אבותיו, ועדיין יש כאלה גם כיום, ויש להם אפילו נציגות בעולם הזה. הנושא השלישי, ז'בוטינסקי כמחדש בלשון וכצינור לחידושיהם של אחרים. בקריאה בכתיבתו העברי של ז'בוטינסקי, אנחנו מגלים חידושי מילים שחידש הוא, או שחידשו אחרים משרשים עבריים וממילים זרות, והוא משגיר אותם בכתיבתו. אסתפק במספר דוגמאות בלבד. בראשונה, אזכיר חידוש שנתחדש בידי אחרים, וז'בוטינסקי הוסיף לו נופך משלו כדי להביע אירוניה וסרקזם. מדובר בפועל חדש שתועד בספרות כבר בסוף המאה ה-19 וחזר והופיע כמה וכמה פעמים בכתיבתם של סופרים בשני העשורים הראשונים של המאה ה-20. הכוונה לפועל התמשכל שנגזר מהבינוני משכיל,
ברדיצ'בסקי כותב ב-1899, והאיש הזה, כמוני, תלמודי ששנה הרבה, התמשכל, כתב בספר, והיה לאדם גדול. הפועל התמשכל מתועד גם פעמיים אצל מנדלי מוכר ספרים בחיבורים שראו אור ב-1901 וב-1908. ועוד שש פעמים אצל ברנר בחיבורים שראו אור בשנים 1903 עד 1918. בכל הופעותיו בספרות, עניינו של הפועל התמשכל, הוא נעשה משכיל, הפך למשכיל. ז'בוטינסקי משתמש בפועל הזה בכתיבה לא ספרותית, ויש אצלו תוספת שאין אצל קודמיו. אצלו ניכרת האירוניה והפקעת הפועל מהוראתו הראשונה. הוא כותב כך, יש בינינו כמה וכמה בורים מתמשכלים כאלה. גם ברור למי הוא התכוון. אין ספק שהכוונה בזה אינה ההוראה הרגילה של הפועל, אלא לפועל בבניין התפעל, המציין פעולה מדומה ומביע העמדת פנים. באמירתו הוא התכוון לומר כי מתמשכלים הם אלה העושים את עצמם למשכילים. כאיש שידע היטב את המקרא, וברור לי שהוא כנראה שלט שליטה מוחלטת במקרא, ברור שעמדה לפניו של ז'בוטינסקי הדוגמה בסיפור אמנון ותמר. נאמר שם ביומר לו יהונדב, שכב על משכבך והתחל, וישכב אמנון והתחל, וכפי שהאיר עינינו רדק והתחל, הראה עצמך חולה. וכדעת רלבג בפירושו לפועל מתייהדים, שבפסוק ורבים מעמי הארץ מתייהדים, מתייהדים הם אלה אשר עושים עצמם יהודים. כך הוא גם שימושו של ז'בוטינסקי בפועל התמשכל, לא כשימושו בידי שלושת הסופרים הנזכרים. ויש לו מעט דוגמאות לחידושי פעלים ממילים זרות שחידשו או חידשו אחרים, כגון הפועל סיסטם שנגזר מסיסטמה. כתוב שם אצלו, הוא מביא צורה בסביל, ולהתחיל במלחמה מסוסטמת בעדה. אני לא רוצה להגיד כמו איזה מילה זה נשמע היום. וכזה הוא הפועל רוסס בבניין פעל ורוסס בבניין פועל, שנגזר מהמילים רוסיה ורוסית, ועניינו רוסס, רוסס מושפע מרוסית. כמו שהוא כותב, יישאר בספר כזה מה שהוא עתה מוסד מרוסס. אעבור לנושא הרביעי, עדויות על המציאות הלשונית בתקופת התחייה. חוקרי העברית החדשה מתעניינים בעברית שהייתה מדוברת ונכתבת בארץ לפחות בשלושת העשורים הראשונים של המאה ה-20, תוך כדי תהליך התחייתו של הדיבור העברי. היעדר הקלטות מאותם הימים הופכות את המשאלה הזאת לדבר לא אפשרי כמעט, אך יש נטייה מוצדקת של חוקרים להיאחז בחוברות ובדפים של תיקוני לשון כדי לשלוף מהם עדויות על פרטי לשון שהלכו בימים ההם. כך עשתה ועושה אל נכון פרופסור יעל רשב במחקריה, הן בספרה על העברית בזמר העברי, הן במאמרים שהיא כתבה. היא היטיבה לבחון פרטים שמתקני לשון, מורים וערכו ועורכים יצאו נגדם, ומהם למדה על קווי לשון פרטיים או קווים כלליים בלשון שהלכו בימים ההם. דוגמה ידועה מאותם ימים היא המלחמה העיקשת בשם המקצוע של מי שמלאכתו היא צביעת בתים ומוסדות. בפי רבים הוא נתקנה בימים ההם צבעי. מתקני לשון דרשו בצדק להמירו בצורה התקנית והנכונה צבע. מכאן נמצאנו למדים שרוב הדוברים וגם הכותבים, אלה שכתבו מודעות לצביעת בתים וחנויות ומפעלים, לא על עמודי חשמל כמו היום, השתמשו באותם הימים בצורה צבעי. הבאתי את הדוגמה הזאת מפני שעד היום הצורה הזאת לא נעקרה מהלשון ומהמודעות, אף שאין להכחיש שרבים נטשוה. ז'בוטינסקי עצמו
מאיר על צורות לשון לא תקניות שנהגו בימיו. די לציין כמה דוגמות שהוא הצביע עליהן בשנת 1930, והן עדיין מהלכות גם היום. הוא ציין את המילים נעמי, צהריים, חדשים במקום חודשים, היה אפילו ראש ממשלה שדיבר כך. אף ציין את המשוגע הרווחת בהגיית מילים שיש בהן פתח גנובה, אלוה גבוה במקום אלוה גבוה. לא יודע בדיוק מה משמיעה נתנאלה כשהיא שרה גבוה מעל כל המגדלים. הדוגמאות הדוגמה צבא צבאי נוגעת אך לפרט אחד. הדוגמאות האחרות נוגעות לתופעות כוללות, ואפשר להוסיף כזאת וכאלה. ראוי לציין שיש קווי לשון הניבטים מהכתיבה של ז'בוטינסקי עצמו, ומלמדים על העברית שהייתה נכתבת באותם הימים. דוגמה לעניין הזה הוא הבדל שיש בתולדות הלשון העברית בין המקרא ובלשון חכמים. כידוע שבמקרא צורת הנקבה של הבינוני בכל בנייני הפועל ובהרבה שורשים משמשת בשתי דרכים, גם שומרה וגם שומרת, גם מגידה וגם מגדת, גם מלומדה וגם מלומדת. לעומת זאת בלשון חכמים נדחתה לרוב הדרך הראשונה ומשמשת רק הדרך השנייה, כגון שומרת, נשמרת, מלמדת, מזמנת, מלומדת וכדומה. הכל יודעים כי בזה לשון ימינו מעדיפה את דרך לשון חכמים. אנחנו אומרים שומרת, כותבת, מלמדת. אני שמעתי על מישהו שאמר מלומדה, שמעתי הערה, למה הוא מדבר בלשון נפוחה? בתחילת חידוש הדיבור העברי מתגלה זיקה לעברית המקרא בשימוש בדגם הראשון. הרבה מהכותבים העדיפו צורות כמו מגידה ומלומדה. כתיבתו של ז'בוטינסקי במאמריו ואלה שנישאו כנאומים מספקת לזה עדויות למעטות, כגון היותר מורכבה, היותר מסובכה, שפת בית הספר מסוגלה, על פי שיטה מסוימה, בדייקנות מובהקה. מעניין שהמהדיר בצדק ראה לכתוב בסוגריים חלופות נכונות במרכאות, הוא כתב ליד המדוגמה מסוגלה בסוגריים מסוגלת. הוא לא נתן קרדיט ליודעי העברית היום, מי שאומר 18 יחידה שאומרים מסוגלה. יצוין כאשר, לא אני אדלג, ויש אצלו גם זיקות אחרות לעברית המקרא, כגון השימוש המרובה במקור המוחלט, במבנה פעול פעלתי או פעול אפעל. הוא כותב הועל יועיל, הסכם יסכים, שמור נשמור, זכור נזכור, שכוח נשכח וכו'. גם השימוש בהמגמה כדרך לשון המקרא, אפילו בשמות מקומות זרים, רווח באותם הימים ומתועד בכתיבתו של ז'בוטינסקי, כגון במקום קח אותי לפריז, קח אותי פריזה, או אני מגיע לנמל, אז הוא כותב לנמל, נמלה אגיע וכדומה. אכן יש אצלו זיקה גדולה לעברית המקרא, כי אותו הוא הכיר היטב, ואני חושש לומר שלא תמיד גילה בקיאות בעברית שלאחר המקרא ובלשון הסידור והמחזור. דוגמה מצוינת היא הריבוי של השם מחוז. השם הזה מצוי במקרא בהוראתו המקורית, נמל, נמל או עיר נמל, כפי שמצאנו במזמור קופזיין בתהילים. יורדי הים באוניות עושה מלאכה במים רבים, ואחר כך כתוב, וינחם אל מחוז חפצם. לימים נשתנתה הוראת השם מחוז, ועלתה בו המשמעות אזור נפה. צורת הרבים של השם הזה היא מחוזות, כפי שאנחנו לומדים מהפיוט הנאמר במנהג אשכנז, בסליחות של ערב ראש השנה ובנעילה של יום הכיפורים. אני רואה שאני מפריע על כמה אנשים. אני מסיים. אני קראתי את הספר 3 פעמים. תראה לי עוד מישהו שקרא פה את הספר 3 פעמים. אה,
אני אשלים את דבריי, אבל אעשה אותם לא בקצב שאני אוהב. העיר הקודש והמחוזות, אבל הוא כותב, יש באיטליה מחוזים אשר תושביהן מתרשלים לכפול את האותיות. המהדיר כתב בסוגריים מחוזות. אפשר לבקר את הכותב על השימוש בצורה הזאת, אבל יש מי שישבח אותו. אני באמת מדלג, ואני רוצה לעבור. העדויות על המציאות הלשונית בעברית של הימים ההם בכתיבתו של ז'בוטינסקי מתבטאת לא רק במונחים לועזיים שטרם חודשו להם תרגומים בעברית, אלא גם במילים עבריות שנדחו מהשימוש. הוא למשל משתמש במילה משחק כי עוד לא הייתה שחקן, והוא משתמש בוילון כי עוד לא השתמשו בתיאטרון במילה מסך, כי רצו לחבר את התיאטרון למשכן של המדבר. אי אפשר למצות את כל מה שהמחבר הגדול כתב בענייני העברית, אך לא אוכל לחתום את דבריי בלא שאתייחס לשני עניינים נוספים שבהם ניכרת חשיבתו המעמיקה והבנתו את התרבות והחינוך. הוא נדרש לענייני התיאטרון בעברית, ואמר דברים עקרוניים בנושא הזה. אחת מאמירותיו החשובות בארץ ישראל זה פשוט נוטל מהתיאטרון לגמרי את ערכו העיקרי, ערכו כבית ספר. אילו היה זמן, הייתי מביא כמה ציטטות על ההגד החשוב הזה, שהוא ראה בתיאטרון בית ספר, כלומר התיאטרון כמחנך של דורות. וגם זאת, דברים חשובים כתב ז'בוטינסקי בשלוש רשימותיו על האוניברסיטה העברית. ביקורת נוקבת ומוצדקת אמר על כך שבשלוש שנותיה הראשונות האוניברסיטה כוננה מכוני מחקר ולא עסקה בהוראה. כדבריו, התחילו מהקודקוד במקום להתחיל מהרגליים. בעקבות דבריו החשובים, יש להוסיף ולומר דברים פורשים שהוא לא אמר. מעשה התחייה של הדיבור העברי לא הושלם, אלא עד הרגע שהונהגו לימודים בעברית באוניברסיטה העברית. היינו, הדיבור העברי איננו רק לשוק ולבתי הספר היסודיים והתיכוניים, ההוראה האקדמית בעברית היא שיאו של מעשה התחייה, והיום יש מי שקורא תיגר על זה והדברים עתיקים. הרבה יותר ממה שאמרתי לפניכם, מצוי עמי בסקירת חיבורו של ז'בוטינסקי על העברית ובהערכת הגדה בתחום הזה על כל היבטיו וגם בעניין ביאליק, אבל זה השמעתי. במעט שהרצעתי בהרצעתי נתתי אך הד לכל השפע הכלול בחיבור הזה. חלקתי עליו לא מעט, אבל הדברים שחלקתי אינם מחלישים את עיקר משנתו. כאחד מהחושבים והעושים במעשה ההחייה של העברית והחזרתה לחיים מלאים, הוא צדק בעיקרי טעוניו. וכדרכם של חושבים מעמיקים ומרבה מעש, הם לא ניקו ממשוגות ומזכור את משוגותיהם של מי שדרכם צלחה עד מאוד. הספר הזה מעיד שז'בוטינסקי נמנה עם אנשי החבורה החשובה הזאת.